אני אציג לפניכם את הבעיות השכיחות, סקירה קצרה של הבעיות השכיחות בכף הרגל, פחות בקרסול, שאיתם אנחנו מתעסקים כאן, עם פחות או יותר highlights לגבי סוגי הפתרונות לכל סוגי הבעיות. אז נתחיל בקצת דיבור על האנטומיה הבסיסית של כף הרגל, להגדיר על מה אנחנו מדברים. יש לנו את כף הרגל שזה האזור הזה, יש לנו את העקב ויש לנו את הקרסול שזה האזור הזה. לא תמיד אנשים יודעים להבדיל, אז בגלל זה אני מעלה את זה. כמה מילים על עצמות כף הרגל. אז יש לנו את העצמות של האצבעות, יש לנו את העצמות של שורש כף הרגל כאן, ויש לנו את עצמות המסרק. עצמות הקרסול, אז יש לנו את הפיבולה, את הטיביה, את הטלוס, זה הטלוס וזה הקלקנאוס. הפטישונים זה הפיבולה והטיביה, והקלקנאוס זה העצם התחתונה, הטלוס זה העצם שנמצאת בתוך הקרסול, באזור הזה. הבעיה הראשונה, ושלמעשה היא הלחם והחמה של מי שמתעסק עם כף רגל וקרסול, זה מה שנקרא בעברית בוהן כלובה ובשפתנו הלוקס ולגוס. ככה זה נראה בתמונה. פר הגדרה הלוקס ולגוס זה כאשר הבוהן סוטה לכיוון המרוחק של כף הרגל, זאת אומרת לכיוון של הצד של האצבע החמישית, זה ולגוס. באזור של הזיוות של הבוהן נוצרת בליטה, לבליטה הזו אנחנו קוראים בניון. אלה מושגים שאתם נתקלים בהם ביום-יום, אני פשוט מאיר אותם. מה גורם ליצירה של הלוקס ולגוס? קודם כל, ראוי לציין שזה מופיע בעיקר בנשים, אני לא רוצה להרחיב הרבה את הדיבור, ושאני מניח שלפחות 80% מהאנשים כאן, או לפחות מהאנשים כאן לוקות בבעיה הזו בדרגה זו או אחרת. מה גורם לזה? קודם כל תורשה, שימוש בנעליים צרות, שימוש בנעלי עקב לאורך שנים, חבלה שפוגעת ברצועות של הבוהן וגורמות להתעוות שלה, ומבנה לא תקין של כף הרגל, עניין של בלנס בין אורכי עצמות המסרק. הבעיה בעיקרון, בגדול, ברוב המקרים נובעת מכך שיש זווית מאוד גדולה בין שתי עצמות המסרק, כלומר עצם המסרק הראשונה ועצם המסרק השנייה. ומכיוון שיש זיוות כזה גדול בין שתי עצמות המסרק הללו, הבוהן, כתוצאה מכך שעצם המסרק מתרחקת מכף הרגל, מתקרבת חזרה לכף הרגל, וזה מתבטא ביצירה של הזווית הזו שלה אנחנו קוראים ולגוס. איך זה מתבטא הלוקס ולגוס? אז קודם כל יש את הקטע האסתטי, זה לא נראה יפה כמו שכאן, כמו שמקובל. יש כאב, והכאב בדרך כלל מתמקד באזור של הבלט, וכתוצאה מהבליטה הזו של הבניון, מה שציינו קודם, אז נוצרת הגבלה בהנהלה. אנשים לא יכולים לנעול איזה נעל שהם רוצים, וזו תלונה מאוד מאוד קרדינלית, במיוחד אצל נשים שרוצות ללכת עם נעליים צרות, או נעליים אופנתיות, ונאלצות ללכת עם נעליים מרחבות, נעלי התעמלות, נעלי קרוקס, וחלק מהחיים. בעיקרון, כשאנחנו מטפלים התערבותית בבעיה הזו, אנחנו מתייחסים תמיד לכאב ולהגבלה בהנהלה. מי שיש לו את הבעיה ומה שמפריע לו זה אסתטיקה, אז שישקר אותנו ויגיד שזה כואב, כי אם זה רק אסתטיקה, אנחנו לא מטפלים, אנחנו לא פלסטיקאים, כי ניתוחים יכולים לסבך את העניינים ולגרום לכאב שלא היה קודם. איך אנחנו מטפלים בהלוקס ולגוס? אז ישנם, אנחנו כאורתופדים, ככירורגים, מחלקים לטיפול שהוא לא כירורגי וטיפול שהוא כירורגי, כשהנטייה שלנו כמובן ללכת לכיוון הזה, אבל בדרך מנסים הכל לא להגיע לשם. אז יש לנו טיפול שמרני שהוא לא כירורגי, וטיפול כירורגי שזה הטיפול הניתוחי. הטיפול השמרני לא מתקן את הבעיה, הוא סך הכל מקל עליה. אי אפשר, עוד לא מצאנו את הדרך שבה ללא ניתוח אנחנו מצליחים ליישר את הבוהן. אז בטיפול השמרני כמובן כלול שימוש בנעליים רחבות ונוחות שלא תלחצנה על האזור הרגיש, שימוש במדרסים שיחלקו את עומס הדריכה בצורה קצת שונה ויתו את העומס מהאזור של הבניון,
כל מיני אביזרים שאמורים להגן על הבניון או להסיט את האצבע, שהם רק עוזרים, הם לא מתקנים, הם מתאפיינים רק בהקלה. הטיפול הניתוחי, בטיפול הניתוחי אנחנו עובדים, המטרה שלנו ליישר את הבוהן, בדרך כלל אנחנו צריכים לתקוף את הזווית הזאת שקיימת בין שתי עצמות המסרק שציינו קודם. יש לנו הרבה שיטות שאנחנו ידועות שמשתמשים בהן, כל אחד בוחר את השיטה שלו ואנחנו מתאימים את השיטה לבעיה של של הפציינט. במקרה הזה אנחנו רואים תמונה שברגל השנייה ככה בקצה רואים שעדיין קיים את האלוקס ואלגוס עם הזיוות הגדול בין שתי עצמות המסרק, וכאן יש איזושהי דרך שבה ניסרנו את העצם, הסטנו אותה, חיברנו אותה בשני ברגים, תיקנו גם זיוות בבוהן, וכמו שאתם רואים הבוהן ישרה. כאן יש שיטה אחרת שבה הסטנו ורואים בוודאות, אם זו הרגל השנייה, רואים שכאן הראש מוסט לכיוון החלק המקורב של כף הרגל, או לכיוון החלק הצדדי של כף הרגל, וכך אנחנו מונים את הכוחות שמושכים את הבוהן לכיוון של ואלגוס. עוד שיטה שאני מראה כאן, זה במצבים מאוד מאוד קשים, אנחנו מקבים את הפרק בין עצם המסרק הראשונה לבין העצם של הראשונה של שורש כף הרגל, אנחנו קוראים לה קוניפורמיס, אין לי שום מושג איך קוראים לה בעברית. כאן רואים איך שמקבים את הבורג הזה, מקבע את הפרק הזה, הבורג הזה מקרב את שתי עצמות המסרק, והבורג הזה מקרב איזושהי יתד שהוצאנו מהבוהן בשביל ליישר אותה, ושוב עוד דרך שבה אנחנו רואים השארנו את הלוקס ואלגוס, 3 מתוך 100. הבעיה הבאה ששכיחה בכף הרגל זה בעיה שבשפתנו נקראת הלוקס ריגידוס, לצערי אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית, אבל הכוונה היא למצב שבו יש שינויים ניוונים של הפרק בין עצם המסרק הראשונה לבין לבין הגליל המקורב של הבוהן, שחיקה של הפרק כמו כל פרק אחר. מה גורם לזה? חבלה יכולה לגרום לפגיעה בסחוס, חבלות חוזרות, מי שעסוק בעבודה או בספורט אינטנסיבי שבו קיימת פגיעה חוזרת וחוזרת וחוזרת בצורה מינורית בסחוס שעם הזמן מתאספת וגורמת לשחיקה שלו. יש אנשים שאצלם התורשה, כמו שבברך, זה קיים, או פרק הערך, יש קבוצות של אנשים שזה משפחתי, הסיפור של יצירה של אוסטאוארטריטיס, אז זה יכול להופיע גם בכף הרגל, וכמובן מי שמעמיס על כף הרגל ומעשים לא תקינים, כמו למשל נשים שהולכות עם נעלי עקב מאוד מאוד גבוהות לאורך זמן. איך מתבטא הלוקס ריגידוס? זה מתבטא בכאבים, במאמץ, בדרך כלל בהליכה, עד כדי יכולת ללכת ולרוץ כתוצאה מכאב, כי על הפרק הקטן הזה, למעשה כשאנחנו הולכים בצורת תקינה, עובר כל משקל הגוף. וזה פרק הרבה יותר קטן מאשר ברך, קרסול או פרק ערך. הטיפולים גם כן מתחלקים לשמרנים ולניתוחים. הטיפול השמרני זה בדרך כלל מדרסים שבהם אנחנו מנסים להעביר את עומס הדריכה מהאזור. מי שמכיר את נעלי ה-MBT, הנעליים עם הסוליות בצורת רוקר, בצורת בסיס של כיסא נדנדה, זה דרך לטפל בבעיה הזו, מי שסובל מזה כאן, כי אז אנחנו מונים את הדריכה על הפרק הזה. זה מה שאנחנו ממליצים בדרך כלל. הטיפולים הניתוחיים מתחלקים לכמה סוגים. מה שאני מראה כאן זה טיפול שבו קיבלנו את הפרק, ברגע שקיבלנו את הפרק אין תנועה לסחוס הפגוע וזה מונע כאבים. אפשר להחליף את הפרק כמו בקרסול, כמו בכתף, כמו בברך וכמו בפרק הערך, ואפשר לעשות מה שאנחנו קוראים ארתרופלסטיקה, שזה הסרה של חלק מהעץ, של עצם אחת משתי עצמות שרוצות ביניהן מגע, יצירת מרווח פרקי שלא קיים קודם, הכנסה של איזושהי רקמה שתשמש כספייסר בין שני חלקי הפרק, ואז אין כאבים. בעיה נוספת שכיחה שכולנו, שרובנו מכירים, זה מה שנקרא בשפתנו אמרטו או אצבע פטיש.
ההגדרה של זה, זה מופיע בעצמות, באצבעות הקטנות. ההגדרה של זה, זה שיש כיפוף של הפרק הבין גלילי באחת האצבעות הקטנות בכף הרגל. בדרך כלל זה הולך גם עם אישור של הפרק הבין גלילי המרוחק. בעיקרון זה נראה כך. הגורם לזה שוב, הנעלה לא מתאימה שגרמה להתעוותות של האצבע לאורך זמן, תורשה, מבנה לא תקין של כף הרגל, מה שהצורה האנטומית שלו, הפנימית שגורמת לו, מסים לא שווים גורמים למה שמביא לידי התעוותות של האצבע, וכמובן שחבלה שפוגעת באחד הגידים בשני צידי האצבע הזו, יכולה גם כן לגרום לידי היווצרות העיוות הזה. כאן אנחנו רואים אצבע פטיש 2, ואנחנו רואים אצבע די דומה, שגם כן שכיחה מאוד ומאוד מפריעה, על פני האצבע החמישית. כמובן שיש כאן יבלת שנוצרת על פני הבליטה של העצם, כשהיבלת הזו עומדת כנגד הנעל, היא גורמת לכאבים שיכולים להיות מאוד מפריעים, ואפילו להביא לידי התקייבות של הפצע עד כדי חשיפת העצם ויצירת זיהום. איך אנחנו מטפלים בזה? אז יש לנו שוב טיפולים שמרנים וניתוחים. הטיפול השמרני זה שימוש בהנעלה רחבה, נוחה, שלא תגרום ללחץ על פני היבלת הזו. יש לנו כל מיני אביזרים שאפשר לקנות בחנויות אורתופדיות או בבתי מרקחת שמיישרים את האצבע או שמרפדים את האזור של היבלת. וכמובן, אם יש יבלת שכואבת, תמיד אפשר ללכת לפדיקוריסט שיקלף את האור הקשה. בטיפולים הניתוחיים אנחנו מוצאים את העצם הבולטת, ואנחנו בדרך כלל מקבים את הפרק בצורה ישרה ומונעים את העיוות. הניתוחים האלה נעשים בדרך כלל בהרדמה מקומית, תחת טשטוש, גם של שתי הבעיות הקודמות שציינו. בעיה נוספת שכולנו מכירים זה הבעיה של היהודים, הפלטפוט. פר הגדרה זה מצב שבו הקשת התחתונה של כף הרגל, הקשת הכפית של כף הרגל נעלמת. אנחנו מחלקים את הפלטפוט לשני סוגים, יש פלטפוט פלקסיבילי, גמיש, ויש קשיח. כאשר הפלטפוט הגמיש משמעותו זה פלטפוט שיכול לתקן את עצמו, זאת אומרת אם עומדים על קצות האצבעות אז הקשת חוזרת, או שאם שלא כנגד דריכה משחקים עם כף הרגל אפשר להניע את הפרקים שלה וליצור את הקשת מחדש. בדרך כלל זה נחשב לפלטפוט קל, אני לא ארחיב את הנושא, בדרך כלל זה פלטפוט קל, והטיפול הוא בדרך כלל מסתכם בטיפול במדרסים, להוציא חריגים שלא ניכנס אליהם כאן. יש את הפלטפוט הקשיח מאידך, זה פלטפוט שבו גם כשעומדים על קצות האצבעות, הקשת לא, אי אפשר לשחזר אותה, הוא קשיח, זה כמו, הרגל נראית כמו מוט. שוב, הטיפול הוא מדרסים, אבל אם שום דבר לא עוזר, אז יש לנו כל מיני ניתוחים שאנחנו עושים בשביל לבודד ולנטרל את מה שגרם לפלטפוט הקשיח. שוב, לא ניכנס לפרטים, כי אני רוצה להציף כאן עוד נושאים במהירות. כף רגל קשתית, אולפוס, פסקבוס, יש לנו קשת פלנטרית, קשת כפית מאוד מאוד גבוהה, חלוקת העומסים מתרכזת בעיקר מתחת לעקב ולראשי עצמות המסרק, זה גורם לכאב, כתוצאה מהעיוות של כף הרגל יש גם הגבלה בתנועות של פרקי כף הרגל שנמצאים בתוך אמצע כף הרגל או בשורש כף הרגל. הטיפול הוא בדרך כלל במדרסים, במקרים מאוד מאוד קיצוניים, אנחנו מנתחים ומתקנים את הקשת, אלה ניתוחים מאוד מסובכים, אנחנו מגיעים לניתוחים כאלה רק אצל אנשים שלא יכולים למעשה ללכת. בעיה נוספת שכולנו נתקלים בה זה ציפורן חודרנית, מצב שבו מקטע של הציפורן חודר לבשר ויוצר תהליך דלקתי, כאן יש תמונה שהבאתי לכם קצת בשביל לעורר אתכם, תמונה שעוד יותר מעוררת, זה יכול להגיע לכדי כך, אנחנו רואים כאן קטע, אנחנו רואים כאן שנוצר זיהום איפה שהציפורן חודרת לבשר, עד כדי נמק. מה גורם לציפורניים חודרניות? היגיינה, חוסר היגיינה, יש קבוצות אוכלוסייה שאני לא רוצה לציין מהן מסיבות פוליטיקלי קורקטיות, שאצלם זה מאוד שכיח, הן נמצאות היום מאוד בכותרות. פטריות של הציפורן יכולות לגרום להופעה של ציפורן חודרנית, כי היא צומחת שלא כתוצאה מהתאבות של הציפורן, היא צומחת שלא כפי שאתה צריכה לצמוח.
הנעלה, שימוש בנעליים לוחצות יכול לגרום ללחץ של הבשר כנגד הציפורן ולחדירה שלה, והכי הכי הכי שכיח זה גזירה לא נכונה של הציפורן. אם גוזרים את הציפורן בצורה כזו פנימה, כשהיא צומחת היא יכולה להיכנס לתוך הבשר, לכן נהוג ואנחנו ממליצים את הציפורניים לגזור בצורה ישרה. במיוחד אצל ילדים, על מעט שלא לגרום להם בהמשך, שהצמיחה תהיה לא נאותה. איך אנחנו מטפלים בציפורן חודרנית? אז יש לנו את הטיפולים השמרנים, שזה תכשירים אנטיביוטיקים, אנטיביוטיים יש זיהום. כאן יש איזו תמונה פרימיטיבית, איך שהרמנו טיפה את הציפורן לבן אדם, ושמנו לו חתיכת כפיס עץ מתחת הציפורן, עד אשר היא תצמח מעבר לבשר, ואז היא תישאר בעמדה הזו. אפשר לפדיקוריסט לגזור את זה, ויש כמובן טיפולים ניתוחים, שבהם אנחנו קורטים את אזור הציפורן החודרני, גורמים למוות של הרקמה שמנה צומחת הציפורן, ואז אותו אזור שחדר לתוך הבשר לא צומח יותר. כאבים נוספים ששכיחים אצל באוכלוסייה זה מה שאנחנו קוראים את הטרסלגיה, או כאבים בקרית כף הרגל. קרית כף הרגל זה האזור שמתחת לראשי עצמות המסרק, בקדמת כף הרגל. לרוב הכאבים האלה נובעים מצניחה של ראשי עצמות המסרק. עצמות המסרק אמורות, כשאנחנו דורכים עליהן, להיות טיפה יותר גבוה. ברגע שהן נוטות כלפי מטה, הן לוחצות על האור ויוצרות יבלות וגורמות לידי כאבים. בדרך כלל זה מלווה באצבעות פטיש. כאשר יש לנו אצבע פטיש, אז החלק שמתכופף אחורה דוחף את ראשי עצמות המסרק לכיוון החלק הכפי של כף הרגל וגורם ליצירת לחץ. איך אנחנו מטפלים במצבים כאלה? לפי הגילים של רוב מי שצופה בי כאן או מאזין לי כאן, אני מניח שלהרבה מאיתנו יש את הבעיה הזו, זה עניין שמתפתח עם הגיל. אז קודם כל ללכת נעליים רכות ונוחות, הנעליים האופנתיות, האיטלקיות עם הסוליות אור והצפופות לא, לא טובות ולא בריאות, במיוחד למי שכבר סובל, אז לא להתבייש ללכת בנעליים ריפוד טוב. מדרסים, כשבמדרסים אנחנו שמים קרית שמרימה את עצמות המסרק כך שלא נדרוך על ראשי עצמות המסרק. במקרים קיצוניים אנחנו מנתחים בניתוח, מה שאנחנו עושים בדרך כלל, בכל מיני שיטות אנחנו מרימים את העצמות כלפי מעלה. עם קיבוע, בלי קיבוע, לא ניכנס לזה. עוד נושא שהוא מאוד מאוד שגור על לשונם של הפציינטים שלנו, זה הדורבן. רוב האנשים שמתרגמים על דורבן לא יודעים על מה מדובר, אז כאן אני אעשה לכם קצת סדר. דורבן מתייחס לכאבים בעקב הרגל שנובעים מדלקת של הרצועה הפלנטרית באזור החיבור שלה לעצם העקב. בעקב למטה זו עצם העקב, כאן מישהו קילף רגל של בן אדם, זו רגל אמיתית. יש רצועה שהולכת מעצם העקב לכיוון האצבעות. יש לה איזשהו תפקוד בשמירה של הקשת והגמישות של כף הרגל בזמן ההליכה. זו רצועה שעומדת תמיד בעומסים, כשלפעמים קורה שהיא טיפה נקרעת באזור, מאלף אחת וסיבות היא נקרעת באזור שבו היא מתחברת לעצם, לא מצליחה להתרפא ונוצרת שם דלקת כרונית. למה אנחנו קוראים לזה דורבן? מכיוון שבעבר כשצילמו את כפות הרגליים, אז ראו ש... אני אראה לכם את זה כאן, ראו שיש איזשהו שפיץ שמזכיר דורבן, לא דורבן שאוכלים ודורבן עם הקוצים, אלא דורבן שמשתמשים בו בשביל לדרבן את הסוסים. ראו שיש את הדורבן הזה אצל אנשים שכאב להם למטה, בטעות חשבו שזה מה שכואב להם. אם נעשה צילום לכולנו כאן בחדר, אני חושב שאצל 90% מאיתנו נראה דורבן, חוץ מכמה כאן שבשורה הראשונה, שמתחת לגיל 40 או מתחת לגיל 45, סליחה? הם עוד צעירים, בדרך כלל זה לא מסתייד, אצל כל היתר זה מסתייד, זה לא כואב. אנחנו נותנים לזה מיסנאם, קוראים לזה דורבן, וזה נשאר גם בביטוי שלנו, הדורבן לא כואב, מה שכואב זה הרצועה שם, שיוצאת מעצם העקב, באזור של הדורבן. הדורבן הזה בדרך כלל אפילו לא נמצא בתוך הרצועה, נמצא בתוך שריר שנמצא ליד. איך אנחנו, מה הסיבות לדורבן? יכולה להיות חבלה שגורמת עקר של הרצועה, יכול להיות סיבה שאנחנו, בדרך כלל אנחנו לא יודעים למה זה קורה, ואז שואלים את הרופא ואומר, אני לא יודע, וזה ברוב המקרים. אנחנו יודעים שאחרי העלייה במשקל נוצר עומס על הרצועה הזאת, ויש שכיחות גבוהה של היווצרות של
פלנטר פסיטיס הדורבן הזה, מאמץ מתמשך, מי שמתחיל ללכת הרבה ולא ירגיל ללכת, מותח את הרצועה ומאמיס עליה, וכמובן שימוש בנעליים שמאמיסות על החלק הכפי של כף הרגל. איך אנחנו מטפלים בדורבן? המון פיזיותרפיה, בפיזיותרפיה מה שעושים זה מחממים את המקום, מטפלים באולטרסאונד, עושים מסאז'ים בשביל להביא אספקת דם למקום על מנת שהוא יחלים, והכי הכי חשוב, הרבה הרבה מתיחות. כשעושים מתיחות, אנחנו גורמים לקרעים באזור של הדלקת, יש לנו דלקת כרונית שלא מצליחה להירפא, בגלל זה יש לנו את הכאבים, אנחנו גורמים לדלקת להפוך להיות דלקת אקוטית, מתוך הנחה שזה יתרפא, מדרסים שמסירים את העומס מהדורבן, תרופות נגד כאבים, נגד דלקות, הזרקות של סטרואידים, מקובל לטפל בגלי הלם, אני אישית לא אוהב את הטיפול הזה, אצלנו בספרות מייחסים לזה הצלחה של 50-50, וזה אומר שזה לא שווה הרבה. רפואה משלימה, רפואה משלימה, דיקור סיני, כל מה שאתם רוצים, יודע מה, עשבים מאסיה, אם זה משכנע אתכם שזה לא כואב, אז זה עובד. יש כאלה שמקבלים את הרגל בגבס, היום יש לנו טיפול בגלי רדיו, מה שנקרא טופז, שמניסיוננו הלא רב, זה עוזר. אם כל זה לא עוזר, אנחנו מגיעים לניתוח, הניתוח נעשה סטטיסטית באחד מ-500 עד 600 מקרים, זאת אומרת הוא מאוד נדיר. מה שאנחנו עושים בניתוח, אנחנו מכניסים סכין לאזור שבו הרצועה מתחברת לעצם, חותכים אותה, ואחרי שאנחנו חותכים אותה היא חוזרת למקום, היא נרפאת, היא חוזרת לתפקוד, אבל מכיוון שחתכנו אותה, הגוף מפעיל מנגנוני ריפוי שאיכשהו מתגברים על הדלקת ופותרים את הבעיה. דבר נוסף שכולם מכירים זה יבלות על פני כפות הרגליים. היבלות יכולות להיות מסיבות של זיהום ויראלי, זה יכול להיות כמו שציינו קודם כתוצאה מלחץ של עצמות, כמו כאן, כמו במקרים של המטטרסלגיה. יבלות יכולות לנבוע כתוצאה מחדירת גוף זר שגורם לגירוש של האור, לחצים מנעל, הטיפול הוא לפי הגורם. טוב, מכיוון שיש לנו עוד הרבה דברים לדבר, ואלה הדברים השכיחים שאנחנו מתעסקים איתם, למעשה הקפנו את זה, אז אנחנו נסיים כאן, ותודה רבה לכם על ההזמנה.